פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את רועי פגשתי לראשונה בסמינר רווקים של ארגון ערכים. אחרי ההרצאה הוא ניגש אליי וסיפר שהוא משרת בחיל האוויר ושהוא מחפש את האמת ושהוא רוצה להיפגש איתי בארבע עיניים. כשהוא התקשר וביקש להגיע, הסכמתי למרות הזמן הדחוק שלפני יום כיפור, כי לאף אחד מאיתנו לא יזיקו עוד כמה זכויות לפני היום הקדוש. כשרועי הגיע הוא הסביר לי שבכלל לא היה פשוט להשתחרר מהבסיס מהיום להיום, אבל בשביל מה שחשוב מתאמצים. אני גם לא בא אליך, הוא אמר, כדי לברר ספקות, וגם אין לי שאלות באמונה, כי לאלה שעוד היו לי כבר קיבלתי תשובות מספקות. אני בא אליך, אהרון, כדי שתעזור לי להתמודד עם הסביבה הכי קרובה שלי, שממש לא מקבלת את ההחלטה שלי. אחותי וגיסי הם אתאיסטים שאומנם לא נלחמים בחזיתית, אבל לא מפספסים שום הזדמנות כדי להסביר לי שאני לא בכיוון הנכון של המציאות. הבחורה שהייתי איתה בקשר ארוך, היא עזבה אותי כיוון שהיא גדלה והתחנכה בבית חילוני אורתודוקסי, שאצלם ההתנגדות לדת היא דת בפני עצמה, וכשהיא ראתה שאני מתחיל ללכת לשיעורי תורה, שזה לא הדת שלה, היא פשוט נעלמה. אבל מה שהכי מפריע לי, אהרון, זו אמא שלי. היא ממש נגד, אהרון, היא לא סתם נגד, הכי נגד שאפשר, היא לא נותנת לי מנוחה. היא אמנם גדלה בבית דתי יחסית, אבל מאז ששני ההורים שלה נפטרו בזה אחר זה ממחלה קשה, כשהיא עוד הייתה ילדה קטנה, היא כך אמרה את הקשר שלה עם הקדוש ברוך הוא סיימה, והיא טורחת להסביר את זה לכל מי שמוכן לשמוע וגם למי שלא. אתה מבין, אהרון? אני כל כך רוצה להתקרב לשם, אמר לי רועי בדמעות, אבל אני במלחמה בכל חזית אפשרית. אני בסך הכל בן אדם, אין לי כוחות למאבק הזה. אני רוצה לצאת לדרך, אהרון, אבל אני מאוד חושש. אני מבין אותך לגמרי, אמרתי לו. זה באמת לא פשוט להיות בצד הלאומתי, בטח לא אחרי שבמשך כל השנים היית בקונצנזוס. אבל למרות זאת, יש שתי נקודות שיכולות לעזור לך להתמודד. תגיד לי אתה, אם היית יודע שאמא שלך בצד שלך על מלא, היית יוצא לדרך? בטח, אמר לי רועי. אמא זה הכל, אבל היא ממש נגד, אמרתי לך. היא לא, אמרתי לו. אמא שלך לא נגד, רועי. אמא שלך הייתה דתייה ונשארה דתייה שמאוד מאמינה בקדוש ברוך הוא, לכן היא כועסת עליו. תגיד אתה, איך אפשר לכעוס על מי שאתה לא מאמין בקיומו? אמא שלך מאמינה בקדוש ברוך הוא מאוד, והיא כועסת עליו כי היא חושבת שלא מגיע לה מה שקרה לה. זה נשמע הגיוני, אמר לי רועי, אבל איך זה קשור אליי? פשוט אמרתי לו. עכשיו, כשאתה יודע שאמא שלך כן בצד שלך, רק שהיא אומרת שלא, אתה כבר לא לבד. וחוץ מזה, יש עוד דבר. המסקנה של אמא שלך היא לא המסקנה היחידה לצרות שהיא עברה. אפשר גם אחרת, וזה הדבר השני. בסמינר ערכים שהתקיים, בשבת האחרונה, ניגשו אליי גבר ואישה שסיפרו שהם כבר השתתפו בסמינר לפני שנה, והם הגיעו שוב לסמינר נוסף בגלל אסון שקרה להם. הם סיפרו שהיה להם ילד לא רגיל בכלל. הוא היה לא רגיל בגלל שהוא היה גאון, ולכן הוא למד באוניברסיטה מגיל צעיר, אבל הוא היה גם לא רגיל מעוד סיבה שהרופאים משום מה מכנים אוטיזם, שזה בעצם אדם עם נשמה ענקית ולב עוד יותר ענק, רק שאין לו את היכולת לבטא את זה. משהו כמו אדם שמנגן על פסנתר יצירות מופלאות, והפסנתר לא משמיע קול. בקיצור, כשהם היו בסמינר לפני שנה, הם סיפרו, הם הלכו לים, וכל כך אהבו את המקום, עד שכינו אותו גן עדן. אחרי שבועיים הם החליטו להביא לגן עדן הזה את הבן שלהם. ושם הוא טבע, רועי. היינו שבורים לחתיכות, הם סיפרו לי, לא הצלחנו להתרומם. המון שאלות עלו לנו בראש. איך זה יכול להיות? איך זה שדווקא כשאנחנו חוזרים בתשובה קורה אסון כזה? איך זה שדווקא במקום שקיבלנו על עצמנו עול מלכות שמיים, הילד טובע? מה חטא הילד הטוב הזה? ועוד המון שאלות הם אמרו. ואם זה לא מספיק, במהלך שנת האבל על הבן שלהם גם גילו אצל בעלה גידול סרטני, שאומנם החלים ממנו, אבל זה בכל זאת לא פשוט. באחד הימים, כך סיפרה לי האישה, אמרתי לרועי, הם ישבו יחד בסלון, היא ובעלה, והוא התחיל לדבר. את יודעת, הוא אמר, יש לנו המון שאלות על הקדוש ברוך הוא, אנחנו מתוסכלים ואולי גם כועסים, אבל בואי נעצור רגע ונתחיל מההתחלה.
האם בסמינר הוכיחו לנו שהתורה מן השמיים? האם הוכיחו לנו שיש בורא לעולם? בטח עניתי לו, אמרה האישה. את מה שלמדנו שם אי אפשר למחוק. נכון, אמר בעלה. אי אפשר למחוק, אפילו עם אסונות וצרות, את מבינה? אם יש בורא לעולם ואם התורה משמיים, אז זה נכון לא רק שטוב, זה נכון תמיד. נכון גם אם הכל לא מסתדר. כי לא המסתדר קובע את האמת. אמת, הוא אמר, היא אמת גם אם כלום לא מסתדר. מאז אותה שיחה סיפרה לי האישה. אנחנו אנשים אחרים, אנחנו אמנם שבורים ורצוצים, וגם לא יודעים למה זה קרה, אבל יודעים שיש מישהו שמנהל את העולם, ושהוא אמת, ושאולי יום אחד הוא עוד יסביר לנו. ואז, במקום לכעוס, אנחנו ממתינים, שותקים ומחכים. לכן הגענו לסמינר הזה כדי לבדוק שמה שהיה אמיתי לפני האסון שקרה, אמיתי גם כעת. אתה מבין, רועי? כשהחיים לא מסתדרים כמו שרוצים, מצד אחד אפשר לכעוס ולהיות ברוגז עם הקדוש ברוך הוא שאתה מאמין בו כמו אמא שלך, ומצד שני אפשר גם אחרת. לכן אמרתי לך שאמא שלך לא נגדך. היא לא נגדך כי היא מאמינה בלב שלם בקדוש ברוך הוא שאתה מבקש להתקרב אליו. ההבדל ביניכם הוא שהיא במריבה איתו ואתה לא. כשתסביר לה את זה, היא אולי לא תשתנה. אבל לא רק שהיא לא תתנגד להתקרבות שלך לקדוש ברוך הוא, אלא שבתוך תוכה היא אפילו תהיה גאה בך. רועי, חברים, ישב אצלי בסלון והיו לו דמעות בעיניים. תגיד, אתה באמת בטוח, אהרון, שאמא שלי מאמינה בקדוש ברוך הוא? זה הרי נשמע כל כך לא אמיתי שהיא כזאת, אבל מצד שני גם מה שאתה אומר נשמע הגיוני. אז אני הולך על זה, אהרון. אני קופץ למים, ואתה יודע מה? לא אכפת לי מכלום, לא אכפת לי שאחותי וגיסי צוחקים עליי שאני עושה קידוש, לא אכפת לי שהבחורה שהייתי איתה בקשר כל כך הרבה שנים עזבה אותי, וגם לא אכפת לי שהחברים בבסיס ובמקום שאני גר יצחקו עליי. איך אמרת? אמת זו אמת, ועל אמת צריך לשלם. כשרועי קם ללכת, הושטתי לו יד. אתה יודע, רועי, מחרתיים יום כיפור, והזמן ממש לחוץ. אתה יודע למה בכל זאת מצאתי זמן לפגוש אותך? בדיוק בגלל זה. בגלל פרשת השבוע. בפרשת האזינו, משה רבנו מתאר בשירה שלו את מה שעתידים בני ישראל לעבור לאורך הגלות הארוכה, ושם הוא מתאר כיצד בני ישראל יעזבו את הקדוש ברוך הוא ויתייאשו מהגאולה, אבל למרות זאת, הקדוש ברוך הוא יגאל אותם. למה? לא בגללם. למען שמו שנאמר, אמרתי אפהם, אשביתה מאנוש זכרם, לולי כעס אויב אגור, פן ינקרו צרם, או פן יאמרו ידנו רמה, ולא השם פעל כל זאת, כי גוי עובד עצות אמה, ואין בהם תבונה. אלא שכאן רואי עולה שאלה. מה פירוש שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו למען שמו? אם אנחנו לא ראויים, אז למה הוא גואל? ואם אנחנו ראויים, אז למה זה רק למען שמו? וחוץ מזה, למה בגלות בית ראשון כתוב שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בזכות אבות, ובגלות בית שני זה למען שמו? והתשובה פשוטה, רואי, בגללך. בגלות בית ראשון, אחרי הגלות, בני ישראל חזרו בתשובה, וכשזה קרה והם חזרו לעשות את המעשים שאבותיהם, אברהם, יצחק ויעקב עשו, הקדוש ברוך הוא גאל אותם. וזה בזכות אבות. לעומת זאת, בגלות האחרונה, גם אחרי שעם ישראל ישוב לארצו מן הגלות, עדיין הם לא יעשו את מעשה אבותיהם, ואפילו להפך, הם יעזבו אותם וגם יתנגדו להם. אז איך בכל זאת ניגאל, רואי? למען שמו. אנחנו ניגאל בזכות אותם אנשים שלמרות הכל, בכל זאת יחזרו אליו. בזכות אותם אנשים שלמרות שכל הסביבה שלהם לא עושה את מעשה אברהם, יצחק ויעקב, הם מתגברים ועושים. שלמרות שהרוב לא ראוי עדיין לזכות אבות, בזכות המיעוט שכן ראוי, הקדוש ברוך הוא יגאל את כולם. זה למען שמו, כדי שלא יתחלל שמו, כדי שכולם יראו שבזכות אלו שכולם לעגו להם, דווקא בגללם נזכה לגאולה, בזכות בעלי התשובה. לכן רואי, מצאתי זמן להיפגש איתך, כי אתה וכל אלה שכמוך הם לימוד זכות עצום על עם ישראל, כי בזכותכם, גם אם תמה זכות אבות, אנחנו בכל זאת ניגאל. עכשיו אתה מבין מאיפה אתה אמור לשאוב כוח להתמודד?
אתה רואי הרי חייל בחיל האוויר, ואתה יודע יותר טוב ממני, שלא כל יום יש לך חשק וכוח לבצע את המטלות הצבאיות שלך. אז איך בכל זאת אתה עושה אותם? כי אתה יודע, רואי, שכולנו בונים עליך. כי אתה יודע שכל המדינה על הכתפיים שלך. אז אם כשהמדינה על הכתפיים שלך אתה לא מתייאש, כשגאולת כל עם ישראל על הכתפיים שלך, אתה תישבר? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.